היי, בהמשך לשיעור היום, אני רוצה לעבור שנייה לתרגיל של איך לדגום תמונה. יש הרבה דרכים בעצם לדגום תמונה, אבל מה שאנחנו נעבור עליו זה לעשות את הסקריפט הפשוט הזה, שבו יש לנו דוגם תמונה, image sampler, אנחנו יכולים להחליף את התמונה, ובעצם אנחנו מייצרים איזשהו מספר. אם אנחנו נעשה את התמונה, אנחנו רואים שיש דמיון על בסיס השחור לבן, אנחנו מייצרים איזשהו נתון, ואנחנו הופכים אותו לרדיוסים של עיגולים. המחשבה היא שאפשר לרדת ברזולוציה, ככל שהגריד פחות צפוף, ואנחנו נעשה גם איזשהו משהו שייתן לנו שליטה על המכפלה של הרדיוס, כך שאנחנו יכולים לחלק את זה בשתיים, שהגריד נהיה יותר צפוף. אז אנחנו בעצם מחלקים בשתיים, ואז אנחנו לא עולים אחד על השני, אני אדקים שנייה בשביל מה אנחנו מחלקים, כי אם אנחנו מחלקים בעצם, אז העיגולים עולים אחד על השני. יש עוד דרכים, כמובן כמו בשיעור הנוסף, השיעור השני של העיגולים, אפשר לעשות איזשהו מינימום, לצורך העניין, מינימום, ואז להגדיר שכל מה שהוא מעל, אני לא יודע, 10 או מה שאני לא נראה, אז הוא לא צריך, אני רואה שפה, המינימום צריך להיות מאוד קטן, אז כל מה שהוא מעל 1, צריך להיות מאוד קטן, אבל ברגע שאנחנו עושים את זה ככה, אז אנחנו רואים שזה יוצר מבט יותר דיכוטומי, ואז אין לנו את הפינסים של התמונה. טוב, אז נתחיל. בעצם נחבא את זה. אני מחליט להתחיל, בעצם אני מחליט להתחיל מאיזשהו מסגרת, שאנחנו נהפוך אותה ל... curve. אנחנו נוציא בעצם את הקרב, אנחנו בחרנו קרב, אני עושה קליק ימני, set one curve, בוחר את הקרב, ומהקרב הזה אני רוצה לעשות בעצם boundary surface, זאת אומרת להפוך אותו למשטח, כי את המשטח אני יכול לחלק לנקודות, ואני ברגע שאני מחלק אותו לנקודות אני מקבל גריד של נקודות על המשטח, אוקיי? כדי לחלק את המשטח, אני עושה surface divide, אוקיי? או divide surface, ואנחנו רואים שזה קופץ, ואני לוחץ את זה, אני מחבר את זה לסurface, ואז יש לנו U ו-V. U ו-V זה כמות החלוקות. בואו ניתן פה סליידר של 100, ואז ברגע שאני נותן סליידר של 100, אז אנחנו יכולים לחלק את זה ליותר או פחות לפי הסליידר. אוקיי? Okay? עד כאן ברור. השלב הבא הוא בעצם לייצר את כל המערכת שאנחנו צריכים כדי לדגום את הדימוי. אז קודם כל אנחנו נעשה image slider. image sampler. ואת האימג סמפלר אנחנו יכולים להגדיל, ברגע שאנחנו רוצים אנחנו בעצם, בואו לא נגדיל יותר כל כך, נקטין טיפה, ברגע שאנחנו רוצים להשתמש בו אנחנו צריכים לעשות דיבל קליק באמצע ולבחור תמונה, לבחור את תמונת העננים, נלחץ אוקיי, ואנחנו רואים שזה בעצם מ-0 ו-1 ומ-0 ו-1 מבחינת הדומה. אנחנו נהפוך את זה רק בשביל שם התרגיל מ-0 ל-100 כי זה דומה שאנחנו יכולים לזכור. זאת אומרת, מפה לפה זה יהיה 0 ל-100, ומפה לפה זה יהיה 0 ל-100. הפכנו את התמונה מ-0 ל-100, ועכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות, זה אנחנו רוצים לייצר מערכת של X ו-Y, שידגום את התמונה כמו שיש לנו, יעשה לנו חלוקה, כמו שיש לנו חלוקה במסגרת הזאת. אז מה שאנחנו עושים, זה בעצם אנחנו מייצרים לעצמנו שני
סדרות, כמו בשיעור הקודם, series, series 1, אנחנו נעשה את זה פעם אחת, ו-series שני, אוקיי? את ה-series הזה, אנחנו בעצם, אל ה-series הזה, אנחנו נשים, מה שאנחנו רוצים זה שהוא יהיה כמות, אותו כמות כמו ה-U וה-V. אז אנחנו מכניסים את ה-22 לקאונט, כך שיש לנו פה 22 אובייקטים, ואת הגודל אנחנו רוצים לנרמל, זאת אומרת, את הגודל אנחנו נרצה להפוך, בעצם אנחנו נרצה להפוך אותו ללהיות שווה לדומיין שיש לנו בתמונה, אוקיי? אז אם יש לנו דומיין בתמונה, אנחנו נעשה דומיין, דומיין הטווח, אנחנו רואים construct domain, והדומיין שלנו בתמונה, אני עושה דאבל קליק שוב, הוא מ-0 עד 100, נכון? אז אנחנו ניקח 100, ואנחנו נחבר את זה ל-B, שימו לב שדומיין בסטנדרטי זה 0 ו-1, אז אנחנו נחבר את זה ל-B, אוקיי, ואז יש לנו פה דומיין 0 עד 100, כמו בתמונה. ועכשיו אנחנו צריכים לעשות את אותו, את הפעולה של remap. זאת אומרת, אנחנו לוקחים את הנתון, זה מה שיצא לנו מהסדרה, אנחנו לוקחים את הדומיין שאנחנו רוצים שיהיה בסוף ומחברים לטארגט, ואנחנו צריכים להשיג את הדומיין של הסדרה הזאת. כדי להשיג את הדומיין של הסדרה הזאת, אנחנו עושים דאבל קליק, קליקים bounds. bounds, ואנחנו רואים את זה, bounds. לבאונס אנחנו מכניסים פעם אחת רשימה של מספרים, והוא מוציא לנו דומיין. אוקיי? אני אדגים את זה, אני מכניס את הרשימה של המספרים של הסדרה, שימו לב, 0 עד 21, והוא מוציא לנו דומיין, 0 עד 21. ואת זה אנחנו מכניסים לפה. עכשיו, לקחנו את המספרים הזה אל 0 עד 21, וקיבלנו מספרים מ-0 עד 100. זאת אומרת, הוא הכפיל את זה בכמה שצריך, והפך את זה מ-0 עד 100. הוא תרגם לנו את הסדרה הזאת. אנחנו רוצים את אותו דבר לעשות גם בשביל ה-Y. אז אנחנו עושים Ctrl-C, Ctrl-V, ויש לנו את אותו דבר בשביל ה-Y. עכשיו, מה שאנחנו רוצים, זה אנחנו רוצים בעצם לעשות נקודות, כמו שיש לנו נקודות פה, לעשות נקודות שאנחנו יכולים להכניס לפה, שהן מ-0 עד 100. ומה שאנחנו עושים, זה אנחנו עושים point XYZ. ואז אנחנו, יש לנו פה construct point. construct point אנחנו בונים מ-x, y ו-z, זאת אומרת שלוש מספרים, מספר של x, מספר של y ומספר של z. פה יש לנו רשימה של מספרים, ואנחנו מחברים אותה ל-x. פה יש לנו רשימה של מספרים, ואנחנו מחברים אותה ל-y, אוקיי? ואז מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים אלכסון של נקודות. למה אלכסון? כי הוא מחבר את ה-x הראשון עם ה-y הראשון, את ה-x השני עם ה-y השני, את ה-x השלישי עם ה-y השלישי. מה אנחנו צריכים לעשות כדי לתקן את זאת? אנחנו צריכים לעשות graft לאחד מהמספרים, זאת אומרת, קליק ימני וגראפט. זאת אומרת, אם אני אסביר שנייה איך זה נראה, אני אעשה פה שני פאנלים, ככה נראית את הרשימה בלי גראפט. זאת אומרת, כל המספרים ברשימה אחת. אם אני עושה גראפט, שאפשר לעשות את זה גם בטריה וגם או סוללה וגם בלי סוללה, ואז אני עושה Ctrl-C, Ctrl-V, מחבר אותה לפאנל, שימו לב. עכשיו כל אחד הוא על ענף נפרד, אוקיי? ולכל ענף כזה, ברגע שאני מכניס אותו לפה, ואני עושה, אני מבטל את הגראפט הזה, מה שקורה זה שלכל ענף כזה מתחבר Y לפי הרשימה. זאת אומרת שמה שיוצא, אני עושה Ctrl-C, Ctrl-V, מה שיוצא לנו, שימו לב, זה בכל ענף יוצא לנו 0 מהמספר הראשון, מהענף הראשון, ואז 0, 4, 9, 14, תתתתה, שזה בעצם, Ctrl-C, Ctrl-V, זה בעצם המספרים שיצאו לנו כאן. שימו לב, 4.7, 4.7, 9.5, 9.5, אוקיי? אז פה זה יצר לנו את הגריד של הנקודות,
מ-0,0 עד 100,100, אוקיי? ואת זה אנחנו מחברים לפה. אני, ברשותכם, אני אסתיר את הנקודות רק, כי הן מפריעות לנו, ואני אסתיר גם את הגרף, כי אין צורך בו. ואז בעצם יש לנו רשימה של מספרים, אוקיי? רשימה של מספרים, רשימה של מספרים מהתמונה. עכשיו, אנחנו לא רוצים לדגום את הצבע, אלא אנחנו רוצים לדגום שחור לבן. שחור לבן נותן לנו איזשהו מספר, שהוא אחד ולא הרבה. אוקיי? ואז אנחנו דוגמים את השחור לבן, ואנחנו מקבלים מספר. את זה אנחנו רוצים לחבר בעיגול. אז אנחנו נעשה circle. העיגול הוא רק לשם הדגמה, אפשר בעצם לחבר את זה לכל דבר אחר, או להשתמש בנתון הזה כאוות נפשנו. אוקיי? אנחנו רוצים circle שיש לו מרכז, normal ורדיוס. את המרכז אנחנו לוקחים מהנקודות של ה-S-Divide, וזו הסיבה היחידה שיש לנו אותם פה. ואת הרדיוס אנחנו לוקחים מהחלוקה של פה, מהחלוקה של התמונה. אוקיי? אז אנחנו נחבר את זה שנייה, ואנחנו נבדוק שנייה איך זה נראה. אני אסתיר את כל מה שלא רלוונטי, כדי שזה לא יציק לנו. Preview, ואנחנו רואים, אוקיי, אנחנו מתחילים לראות דמיון, נכון? אנחנו מתחילים לראות דמיון. בואו נגדיל שנייה את הרזולוציה. נגדיל את הרזולוציה. ברגע שאנחנו מגדילים את הרזולוציה, אנחנו מתחילים לראות, אוקיי, אם ממש מגדילים את הרזולוציה, אנחנו מתחילים לראות פתאום כבר כל מיני דברים שיותר מזכירים, נכון? אנחנו מתחילים לראות את הפינסים, את כל מה שקורה פה, רואים את זה פה, את כל הכחול אנחנו רואים פה, את פה אנחנו רואים אזור קצת יותר לבן, זה אזור קצת יותר לבן, זאת אומרת אנחנו ממש מתחילים לראות את הדבר. אבל מה קורה? שיש בעצם עיגולים שמתחילים לעלות אחד על השני, ואנחנו לא רוצים שהם יעלו אחד על השני, נכון? אז מה אנחנו נעשה? אנחנו ניקח את הנתון מפה, וניתן לו איזו חלוקה מסוימת. Division. אוקיי? ואנחנו לוקחים את ה-Division. ואנחנו ניתן לו נחלק אותו ב-2, נגיד. אוקיי? עכשיו אנחנו מחלקים ב-2, ואנחנו מחברים לזה. ועכשיו בעצם יש לנו את אותו פינס, רק אותו פינס, אנחנו רואים את הדמיון בין התמונות, נכון? רק שעכשיו זה קצת, בוא נגיד ככה, זה לא חופף אחד לשני. שימו לב לתשומת לבכם, שאפשר תמיד להזיז את הדבר, ובעצם כל הנקודות מבוססות, מבוססות על אותו קרב שבחרנו בהתחלה. אוקיי? זהו עד כאן.